לרחוק רואים בית. נראה שזה בית כמו כל הבתים. קצת ישן, מתקלף. דודי שמש על הגג, צינורות מתפוצצים. תריסים קצת חורקים. אבל זה בית מיוחד. לפחות לסיפור הזה. מיוחד במיוחד. ברור, הבנו. זה הבית שחיה בו, אופרי. כן, אופרי. אופרי. אני מבינה שאתם... נכון, נכון, הם לא מכירים את אופרי. אבל מי לא מכיר? אז הגיע הזמן. ברגע זה ממש. שתקים. זה הרחוב, חיוב.